שני, מה קורה מותק? נו, בוא נעשה משהו יפה. טוב? בוא נעשה משהו יפה, נו. עמית, זה גם מצלם. זה גם מצלם. תצלם את הסרטון בובות. רגע, תתחיל. מה תתחיל מההתחלה? זה מצלם, אני לא מפסיד. יואו, איפה ככה? הסתיינו? ככה, לא. לא! קצת רחובות. תגיד משהו. אני מה זה שיכור? אמא, אני מצטער שרציתי לציין אותך אותך. מה אמרת? לא זוכר. אמא די להרביצי. תהיה אותו מכיס מה קורה. אתה באמצע המשחק? כמה כסף יש פה? וואה, המון. כמה? כמה שמת? 3 וכמה? זה כבר 2 דקות מצלם. מה העניינים אתה? קח שוק מהבירה, תרגיש חופשי. אז אני ככה. לא! אתם רואים? חבר'ה שלהם מאוד קרקע. מזרונים. מה מזרונים? מי זה? מה העניינים? הם במילוי? בוקר טוב. איזה חמודים אתם. זה כבר איזה 2 דקות סרטון. אחי בלרינה שמנה. מה קרה פה? זה כבר נפש. מה, עידו, יצאת מהמשחק? אתה הומו? ביגה לידה. ביגה לידה. אתה לא יודע זה אומנטי בסטילים? מה? שחר מנצח או מפסיד? לעומת מה שיש לטוב? אתם דפוקים לגמרי, אה? אחי, אני לא מצלם את הוידאו. Oh yeah, you're pissing me off, huh? You nigga, what up? What's good? Good morning? זמן לסיגריה. ג'יגה זה טוב, ימניה. עזוב, יאללה, בוא נשחק. ובינתיים נעשה את זה במהלך המשחק. תגיד. רוי, תגיד משהו. בולבול, תגיד בולבול. עדיין פוס. תגיד בולבול. בולבול. אנטיוכוס הוא המלך האמיתי של ארץ ישראל. אני לא רוצה. סופר בולבול. עוד פעם. אייל, גם אתה. גם לי יש מה להגיד, משהו אמיתי. אני לא בטח משביר. אתר, כן, תפסי ככה, אתר, כן. כמו שאתה רואה, כן, כמו שאבא לא רואה, כן. תעשי את זה, כן. אתה תפנה את מה קורה מותק? מה אתה אומר? געגעתי לך. רגע. תרגש. עידו! מה העניינים, עידו? מה יש לך? לא יודע, אחי. תביא לי רגע קיצר. קיצר, כולם, תגידו ביי למצלמה. ביי! דחוף! יש הוראת הפעלה. תגיד ביי גם אתה. אבל הם ביי גם אתה.